Shalom, ani Beth. Ma elle? Elle ma'alot. Ma'alot. Isha hara. Isha hara. Petach habayit. Petach ha'ohel. Petach ha'ir. Ze bayit. V'ze Gag habayit. Gag habayit. Gag. Ma zot? Zot mita. Mita. O mishkav. Mishkav. Mita o mishkav. Avram. Ala. Avram ala. Hayalda Alata. Hayalda Alata. Aliti. Aliti. Ha'ish Yarad. Ha'ish Yarad. Hayalda Yarada. Hayalda Yarada. Yaradti. Yaradti. Avram, nachash tachtecha. Avram, ala al hakise. Lama ala al hakise? Ki yare mipne hanahash. Hakelev hakaton. Yarad b'ma'alot. Hakelev hakaton yarad b'ma'alot. Avram Shachav. Avram Shachav. Shachavti. Shachavti.
הפרה שכבה. הפרה שכבה. עשה ויעס. עלה ויעל. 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 ויהי איש בים. ויצא מן המים. אל היבשה. ויעל. ישב וישב. ירד. וירד. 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 וירד אברהם. וישוב. ויעל. שלח. וישלח. שכב. וישכב. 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 וישכב אברהם על הארץ. ויקום. וילך. ויעל האיש על המשכב. וירד מעליו. ואשכב על הארץ. ואקום. ואלך. עשה. עשה. עלה. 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 ישב. שב. ירד. רד. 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 שלח.
Shalach. Shachav. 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 Avram. Aleph ma'alot. Aleph ma'alot. Tov. Red ma'alot. Yafe. Vatomer eshet Potifar el Yosef. Shechav imi. Shechav imi. Avram. Ale al hagag. Ale al hagag. יפה. רד מעל הגג. רד. רד מעל הגג. טוב. אברהם. שכב על המיטה. שכב על המיטה. יפה. וירד יהוה על הר סיני, אל ראש ההר. ויקרא יהוה למשה אל ראש ההר, ויעל משה. מה עשה יהוה? ירד על ראש ההר. ירד על ראש ההר. וירד יהוה על ראש ההר. ויקרא למשה. ומה עשה משה? עלה אל ראש ההר. עלה אל ראש ההר. ויהי דבר יהוה אל יונה בן אמיתי לאמור, קום לך אל נינווה, העיר הגדולה, וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפני. מעלתה לפני יהוה? מעלתה לפני יהוה? רעת נינווה. כל הרעה אשר עשו אנשי נינווה עלתה לפני יהוה. וישכב ירובעם עם אבותיו, עם מלכי ישראל. מה זאת שכב עם אבותיו? ירובעם מת. ירובעם מת. שכב עם אבותיו. שלום!